סגנית יושב ראש הכנסת, חברת הכנסת שרן השכל, אנחנו נמצאים אחרי החשיפה קשה מאוד על הפרקליטות ועל ההתנהלות שלה. בעצם הביקורת הגדולה ביותר שמי שמינה גם את שי ניצן וגם את מנדלבליט זה הליכוד, נתניהו. האם אתם מיניתם אנשים לא ראויים? לא היינו צריכים לא את תיקי נתניהו ולא לראות את כל מה שקורה פה כרגע כדי לדעת שכבר מעל ל-30 שנה נדרשת רפורמה מעמיקה ברשות אכיפת החוק ובמערכת המשפט. האם הדבר הזה היה צריך לעשות לפני כן? כן. האם בחמש שנים האחרונות אני פעלתי כחברת כנסת בחקיקות, בניסיון לבוא ולתקן זאת? כן. האם לא הצלחנו בכל המקומות? בוודאי, ובטח שלא עכשיו כאשר כחול לבן ואבי ניסנקורן מטילים למעשה וטו על כל חקיקה שאנחנו מנסים להביא בנושא. בין אם זה החקיקה שלי לפיצול תפקיד היועמ"ש, בין אם זה שינוי ועדת שרים או הוועדה לבחירת שופטים, ובין אם זה הרבה רפורמות שקשורות לחקירות ודברים כאלו ואחרים בתוך מערכת אכיפת החוק והמשטרה. לליכוד אין שום דבר שהוא צריך ללמוד ממה שקרה כאן. אתם במשך 10 שנים בשלטון, ובכל זאת לא עשיתם שום רפורמה במערכת המשפט. הבטחת הבחירות שלנו, האחרונה במערכת הבחירות, אין לנו שתי הבטחות די מתומצתות. הראשונה הייתה ריבונות, והשנייה הייתה משילות. לבוא ולשנות וסוף כל סוף לתקן את הכשלים האדירים שקיימים במערכת אכיפת החוק ולמערכת המשפט. אני היום פניתי וכתבתי והתראיינתי ואמרתי, ראש הממשלה צריך להציב אולטימטום לחברות הקואליציוניות שלנו, צריך לדרוש עכשיו את השינויים האלה. הציבור הישראלי נותן גיבוי מלא לאחר מה שהוא רואה שמתנהל, בין אם זה ניגוד עניינים ובין אם זה הסתרת מידע ששופטים הכינו איזושהי מערכת משלהם כדי להעלים כל מיני תביעות אצבע אינטרנטיות בדמוי כתבות על התנהלות לא קשרה שלהם. הדבר הזה נדרש. אנחנו חייבים להחזיר את האמון של הציבור במערכת אכיפת החוק, במערכת המשפט, ואגב, גם בפוליטיקאים, גם בי ובחבריי שנמצאים בכנסת. התהליך הזה הוא לא תהליך פשוט. הוא ידרוש כנראה החלמה ארוכת טווח, הוא ידרוש רפורמות רבות, אבל אנחנו חייבים להתחיל את ההליך הזה, כי זה פשוט מקרסם באמון הציבור, והמערכות האלה לא יוכלו לעמוד על הרגליים אם אנחנו נמשיך ככה. כן, אני חוזרת לזה שאתם מאשימים את כחול לבן, ובכל זאת אתם לא עשיתם עד עכשיו שום דבר בנושא. אני יכולה להבטיח לך שברגע שימנו אותי להיות שרת המשפטים, הדברים יראו אחרת. אנחנו נמצאים בהפגנת השולמנים מול בניין ההסתדרות בתל אביב. הם קוראים לפרק את ההסתדרות. את תומכת בפירוק ההסתדרות? תראי, אני תומכת ברפורמה בהסתדרות. איגודי עובדים הם דברים חשובים. חשוב שתהיה הגנה על העובדים. ויש כמה בעיות רציניות בהסתדרות של היום. הראשונה היא שהיא לא מייצגת את העובדים החלשים, עליהם היא אמורה להגן. היא בעצם מייצגת את המקורבים, דואגת להם לתוספות שכר אדירות על פי ותק או על פי מי שקרוב לצלחת. הם מסתתרים מאחורי תקנות אוטומניות של חוסר שקיפות. יש להם קופות שלדעתי נמצאים שם מיליארדי שקלים שיכולים לבוא עכשיו ולסייע בתקופת משבר. איפה הם נמצאים? הם דורשים עכשיו לממשלה תוספת של תקציבים, הם דורשים עכשיו להשבית בעצם את המשק ואת השירותים החיוניים שעליהם אותם שולמנים, אותם שכירים, אותם עובדים במגזר הפרטי. מי זה? זה ספרים? זה קוסמטיקאיות? זה מעצבים? זה מסעדות? זה ברים? כל מי שפתח איזשהו עסק, כל מי שהיה שכיר באיזושהי חברת סלקום או בחברה פרטית אחרת, הם משלמים את השכר של הרופאים שעובדים היום 24/7 בבתי החולים כדי לטפל באנשים. הם משלמים את השכר של האחיות, הם משלמים את השכר של המורים, של סייעות בגנים. כן. משם מגיעה וצוברת הקופה הציבורית, בעצם האוצר, את הכסף כדי לשלם על תשתיות יסוד. אז כלומר, גם את חושבת שההסתדרות היא מוסד חשוב, אך צריך לעבור רפורמות, אני מבינה? בוודאי, ולאורך ה-4-5 שנים האחרונות הגשתי לא מעט הצעות חוק שקשורות בנושא. אני מקווה שיהיו עוד כמה שרים וחברי כנסת אמיצים מספיק כדי להצטרף אליי להצעות החוק האלה וכדי לדחוף אותם. כן, שאלה אחרונה על הסגר, על העוצר הלילי שמוטל על 40 ערים ברחבי הארץ. בעצם ראש הממשלה נתניהו נכנע ללחץ החרדי, ובמקום להטיל סגר רק על 9 ערים, הוא הטיל סגר על 40 ערים. מה דעתך על כך?
תראי, מה שאני חושבת זה שאנחנו צריכים לעשות חישוב ארוך טווח ולהוציא הנחיות כמה ימים לפני כן כדי להכין את האזרחים ולא לחזור. אנחנו צריכים למגר את ההתפשטות של הנגיף הזה. זה נגיף מסוכן, אנשים מתים מהנגיף הזה. אנחנו צריכים מדיניות קבועה וברורה לאזרחים. חברת הכנסת שרן השכל, תודה רבה. תודה רבה.